הפתגם אומר, ככה היה מלמד חפץ חיים, זכרונו לברכה, שלא נתרגל למה שאפשר להתרגל. מה שהיה בציבור לאחר הטבח היה עצום, הלם עצום, לאט לאט. התרגלנו לזה, לצערי הרב התרגלנו שיש כל יום פצועים והרוגים, לוויות ואבלים. לא, לא רבותיי, זה אסור. אלוף במילואים לשעבר, נציב קבילות חיילים, מבקר צה"ל, שהוא דיבר על זה שנה, שנתיים לפני האירועים, צעק והתריע חודש, חודשיים לפני האירועים, שבוע, שבועיים לפני, ובדיוק מה שהוא תיאר זה באמת התרחש, אבל באופן מדויק. הוא עכשיו, שוב, עומד וזועק, תקשיבו טוב. הגזרה הצפונית הרבה יותר חמור מצבנו מאשר מול החמאס. אני מצטט את דבריו ברעיון. ובמשך עשרים שנה בונים האיראנים, וגרועותיהם חזבאללה וסוריה, בתימן, בעיראח, מעטפת של 250 אלף טילים ורקטות צבים מדינת ישראל. מדברים על מלחמה אזורית בסדר גודל של שלושת אלפים, ארבעת אלפים רקטות וטילים ביום. ביניהם טילים על מרכזי אוכלוסייה, על מים, על חשמל, על תשתיות. בליבת המדינה, גוש דן, אפרת חיפה, באר שבע, ירושלים. אנחנו במשך עשרים שנה, משנת אלפיים ושתיים, חמישה שישה הרמטכ"לים. מחליטים שהמלחמות הגדולות נגמרו. עם המצרים והירדנים בשלום, אין צורך בצבא גדול, מקצצים את הצבא בשש אוגדות, מביאים אותו בעצם לרמה של כמעט כלום. מדברים על צבא כתב וטכנולוגי, הוא גם לא טכנולוגי. כי לא הטמיעו את הטכנולוגיות, לא יטמנו המילואימניקים. יש מילוניקים שלא התאמנו כבר חמש שנים. גם לא החזיקו בימ"חים, קיצצו באנשי קבע, ובעצם עשו את הצבא לקטן. המלחמה שבין המלחמות, המלחמה האזורית הבאה, אם נפתח מול חיזבאללה, תהיה בחמש זירות במקביל. חיזבאללה, מיליציות פרו-איראניות בסוריה, מול יהודה ושומרון, הכל מסביב. ואנחנו צבא קטנטן שלא מסוגלים להיות בו זמנית בשני אזורים במקביל, לתקוף במקביל. אנחנו נמצאים במצב החמור ביותר מעסקים במדינה. לכן אני אומר אין זמן. אי אפשר לחכות ליום שלמחרת. היום של מחרת זו מלחמה שיכולה למשך חודשים ושנים. אם כן, מה הפתרון שלא עושה אוף ברקה? צריך עכשיו להגדיל את הצבא, אף אחד לא עוסק בזה. אותה מנהיגות מדינית וצבאית שהביאה לכאוס הנורא, הם אלה שלא מתעסקים במה שיהיה בעתיד. הוא טוב, רבותיי. אללה זקן אמר, אם אין אני לי מי לי. אני קראתי רק, קטע קטן הקראתי מתוך הדברים שהוא אמר. כל משפט חמור בקודמו. כל אחד צריך ליטול חלק במשימה, רבותי. כל אחד. קודם כל, להוריד את הוולטאז. לסלק את השנאה. אם כל חטאת, שכל אותם בטלנים שאין להם מה לעשות חוץ מלצאת לקפלן, או מול הכנסת, או מול אני יודע איפה, או מול הבעיה של ביבי, שכחתי. מספיק, תוכלו לעבוד. אבל כולנו. שוב הישראל עד השם אלוקיך, כי חשלת בעווניך, אומר הנביא. כל אחד מאיתנו, כל אחד יעשה צעד אחד כלפי הקדוש ברוך הוא. הוא המחסה, הוא המגן, הוא הממד האמיתי של כולנו. את הצבא אין בכוחנו להגדיל. את הניצחון אין בכוחנו להביא. הנה, התיימרו להביא ניצחון. איזה ניצחון. כבר כל הערבים החז... חזרו דרך המנהרות התת-קרקריות לצפון. כבר זורקים שוב טילים, רקטות, לעבר ישראל. ואתם יודעים את השאר. אין יום שאין מודעות אבל. בנו. וכל אחד מאיתנו, דתי, חילוני, חרדי, יהודי, לעשות צעד אחד לקראת הקדוש ברוך הוא. השם עוז לעמו ייתן, הוא ייתן לנו את העוז. השם ידביר אויבינו תחתנו. הוא יכול לעשות את זה, הוא עשה את זה עד היום. הוא שמר עלינו עד היום. השם מלך, השם מלאך, והשם ימלוך לו לבית. כל אחד יחפש מצווה קטנה, לא גדולה, שהוא יכול לעשות. קודם כל, מהבוקר, אתה קם, תגיד את השלום, לא את ה"איי", למדו באמריקאים, "איי, מה איי?" יש לנו מילה יפה, שלום. תגיד לשכן, לאשתך, לנעל ברות ובשלום וחיוך על הפנים. תפנים אהבה לכל אדם אשר בצלם נברא. תחשוב עוד איזה פרט שאתה יכול לתת לקדוש ברוך הוא, כי הוא מצפה לזה. ובכך ובכך נגדיל את כוחנו. נחזק את עצמתנו. הקדוש ברוך הוא, הוא שגאה לנו בעבר, הוא יגאלנו בעתיד, הוא יושיענו, כפי שעשה בעבר, וייתן לנו אחרית כראשית, אני גאלתי אתכם אחרית כראשית, להיות לכם אלוקים.